טוב לך, את מושלמת, האהובה רק מתחממת, לך יש יופי ולי יש פרח, תני לי איזה סליף לגלגל לך. אוי, אני בחור, שים את הקצב הבא, בנות חמות, גם הצלמת מהממת, ההופעה רק מתחממת. בנות, נאס, כמה טובה נראית, כשאת דופקת טובה ולרחוב כך יוצאת אני מת, תקוע במבט, לא יודע איך גישבת את הגבר הניקולי מאופנת כן, נראית כמו מלאך, כל הבנות בדוד ומגנות פה בסטן שיש לך לוקחת בסיבוב, מעבדתת בשנות, ובנים אתם גופך חטוף, אישה כזו יפה כן כולם משקיענים, לשגע את הגבר היתה מקצוענית, בשכונה אחריה כל אחד עושה תפנית, מקבלת זובטן מהצורה החיצונית, קולטת עד עצמה לסדרה את התוכנית, היא רוצה להיות כוכבת סופרסטאר דוגמנית, לוקחת כל אודישן מקבל את התפקיד, הילדה לא תנוח עד שכל אחד כמה טובה נראית, כשאת דופקת טובה ולרחוב כך יוצא תגוע במה, שימו לב הנמון הלוואי, עוד שיגעתי את הבנים וכולם רבים עלייך בכבוד סכיני הלוואי, עוד שיגעתי את הבנים מה נראה לבנות? רצו שבנים מנסים להתחיל איתה כולם ממלאים את התפסים להירשם לתור שלך אבל הם נכנסים רק אם הם עומדים בדרישות הפיננסים בלעדייך מתוקת תגידו מה היו עושים ותקשיב אותך כולם לאחרונים הם נכנסים וקודם לא מיצובישי מרצדסים במילה על החופים 5 מפלסים ורוקדים את המסורת ואת הכיסים ורוצחת מצד ולא תרדסים מחפשת בן אדם שאותו במעשים יוצאים מהשכונה אותך בגימל יעשים הגוף שלך הוא נפלאות וניסים נפלאית משנות ויופי מקסים כשאת בגילי הם יורדים מהפסים אומרים איך וכולם נרסים ולרן אליי